תראו, בסיפור קצר, איראן רצתה לפגוע ביכולות אסטרטגיות של מדינת ישראל. זה דבר שלא היה בעבר. אנחנו נערכנו במבצע מגן ברזל. ההיערכות הזו הביאה את איראן לפגוש גם עליונות אווירית, שאתם ביטאתם אותה בצורה מאוד טובה. אנחנו ביום שני שעבר ראינו את מה שמתארגן, ואנחנו חושבים שמדינת ישראל חזקה מאוד ויודעת להתמודד לבד, אבל איום כל כך מרובה וכל כך רחוק, אנחנו תמיד שמחים שיש איתנו. ואני אומר לכם, טלפון למפקד פיקוד המרכז האמריקאי, גנרל קורילה, ביום שני שעבר, 5 בבוקר, הוא כבר נחת בארץ. התחלנו תאומים משותפים. יש משהו באמירה הזו, איראן פוגשת פה יכולת בינלאומית מאוד מאוד חזקה. תראו, כשאנחנו מסתכלים קדימה, אנחנו שוקלים את צעדינו, והשיגור הזה של כל כך הרבה טילים, טילי שיוט, כטב"מים לשטח מדינת ישראל, יענה בתגובה. סכם את הביקור הזה, אנשים מצוינים, עושים תהליכים מצוינים, מביאים לתוצאות מצוינות. זה מאוד מאוד ניכר, אני חושב שאתם מוכנים היטב, ומאוד מאוד סומך על היכולת הזו קדימה למה שידרש.